טוב, ערב טוב. אנחנו בשיעור שעבר פתחנו את נושא דוד ובת שבע, התחלנו ללמוד, ואני ככה, אני מזכיר את השורה התחתונה של השיעור. אנחנו צעדנו בעקבות דברי חז"ל, נבואה מסכת שבת, שאמרה, כל האומר דוד חטא אינו לא טועה, והערכנו לבאר איך אכן מפשט הפסוקים עולה כדברי חז"ל שדוד לא חטא לא באשת איש ולא בהריגת אוריה. כפי שהגמרא מסבירה, כל היוצא למלחמות בית דוד, גט כריתות היה כותב לאשתו, ובין אם זה היה גט כריתות, בין שאומרים שאוריה הגיור שלו, כן היה גיור, לא גיור. בין כך ובין כך, ברור שכשדוד בעל בת שבע היא לא הייתה אשת איש. אחד, שתיים, הערכנו לבאר את דברי הגמרא, שלאוריה היה דין של מורד במלכות. מדוע? כי אמר אדוני יואב, כי שרף פקודה, ובזה עסקנו בשיעור שעבר, וסיימנו את השיעור בשאלה, אז אם כך הדבר, אם בת שבע הייתה מוכרת לדוד, ואם אוריה היה חייב מיתה כדין מורד במלכות, אז במה חטא דוד? כלומר, זה אמרנו כנקודת מוצא, דוד חטא. הוא בעצמו אומר את זה. אנחנו הולכים כננסים בעקבות ענק. דוד אומר, חטאתי להשם, דוד נענש על זה, ועוד איך נענש על זה, חטא ודאי היה פה, עונשים ודאי היו פה. אז אם הוא לא חטא, לא באשת איש ולא בזה, אז מה רוצים מדוד? אז אמרנו שעכשיו, לאור נקודת המוצא, נתוני הפתיחה שבערנו בשיעור שעבר, בואו עכשיו ונקרא את הסיפור ואת הפרק וננסה להבין מה היה. אז אנחנו בפרק י' פסוק א'. ויהי לתשובת השנה לעת צאת המלכים, וישלח מה קטנה. גם בהתחלה הוא שולח את יואב עם כוח קטן, העסק מסתבך שם, למלחמה בארם הוא בעצמו יוצא. עכשיו שוב פעם מתחדשת המערכה בהמון, ושוב כנראה דוד רואה את זה כמשהו קטן, יואב הולך עם הלוחמים, ודוד יושב בירושלים. יושב בירושלים, זה לא רק שהוא נמצא בירושלים, אלא הוא בירושלים, וכפי שמתבהר בפסוק הבא. ויהי לעת הערב, ויקום דוד מעל משכבה. איך זה נקרא בעברית? שלפשטונדה, נכון? ויתלך על גג בית המלך. וירא אישה רוחצת מעל הגג, והאישה טובת מראה מאוד. כל התיאור הזה. סליחה, הפסוק הזה זה עוד יותר מעלה את התמיהה. כי אם העם שלך יוצא למלחמה, אז אתה עושה לי פה סיאסטה. בדיוק, זה מחזק את מה שאמרנו. כל התיאור פה של דוד בפסוק ב' זה שהכל בסדר. דוד, ירושלים, הולך לישון שני הצהריים בנחת, כן, יתלך על גג בית המלך. אז אני אומר, לזכותו של דוד, מסתבר לומר שדוד אכן לא ראה את המלחמה בהמון כמשהו, אלא משהו יותר מקומי, קטן, נקודתי, כנראה. וישלח דוד וידרוש לאישה, ויאמר, הלא זאת בת שבע, בת אליעם, אשת אוריה חיתי. הלא זאת, מה אני למד מהמילים הלא זאת? אתה מוכרת? זה לא סתם אישה, בסדר? אישה, תכף נראה, עם יחוס. וישלח דוד מלאכים ויקחיה ותבוא אליו וישכב עמה והיא מתקדשת מדומתה ותשוב אל ביתה. רבותיי, הסיפור הזה זה לא סיפור של איזה יצר עריות שהתעורר ובצורה בלתי נשלטת ובלתי זה, דוד, לא, זה לא הסיפור. שהרי וישלח דוד וידרוש לאישה, דוד רואה את בת שבע, האישה טובת מראה, אבל לא מיד. וישלח דוד וידרוש, מי זאת האישה? ויאמר, הלא זאת בת שבע, בת אליעם, אשת אוריה החיתי. רק אחרי זה, וישלח דוד מלאכים ויקחיה, ותבוא אליו וישכב עמה, והיא מתקדשת מטומאתה. מה זה והיא מתקדשת מטומאתה? אז אומרים פה כל הפרשנים, רש"י, והיא מתקדשת מטומאתה, הכוונה לפני שדוד לקח אותה, היא טבלה. היא טבלה מימי מנידתה. מה, בשביל מה צריך לכתוב את זה? זורי הפרשנים, זאת אומרת, נגיד שדוד, לפני שהוא לקח, הוא ראה שהיא אכן מותרת לו. אבל כתוב את זה אחרי זה, לא? כן, אבל התקדשת מטומאתה, כוונה לפני שהוא בא ולקח אותה. תכף נראה למה זה מופיע פה, במקום הזה. אז מה זאת אומרת? כלומר, דוד לפני שהוא לוקח את בת שבע, הוא בודק. הוא דורש, מה הוא דורש? לאור מה שבררנו בשיעור שעבר, מסתבר לומר שדוד אכן בדק האם בת שבע מותרת לו.
אז אומרים לו, הלא זאת בת שבע, בת אליאם, אשת אוריה החיתי. אשת אוריה החיתי, בקריאה הפשוטה, אשת איש, נכון? אז דוד בודק, הוא אומר, רגע, רגע, היא עכשיו בימי נידותה או לא? לא, היא התקדשה, היא תל... מצוין. אז אם היא לא בימי נידותה, אז בואו ניקח אותה. רגע, מה עם אשת איש? לא, העיקר שהיא לא בימי... ודאי זה לא מסתבר, נכון? אלא מה? דוד שומע שהיא אשת אוריה החיתי. מי הוא אוריה החיתי? אוריה החיתי הוא מלוחמי דוד, הוא נמצא בשדה הקרב. מה עשו לוחמי דוד לפני שיצאו לשדה הקרב? כתבו גט כריתות. כלומר, האישה הזאת היא לא אשת איש, והיא גם לא נידה, ולכן היא מותרת לדוד. דוד שואל, דורש, מברר שהאישה מותרת לו, ודוד לוקח אותה. אגב, בת שבע היא לא רק אשת אוריה החיתי, בת שבע היא גם הנכדה של אחיתופל, שהיה יועץ המלך. פרט חשוב, יזכרו אותו בהמשך. אז עד לפה, כבר היא באה לדוד, חוזרת חזרה, ואתה שובל ביתה. אבל פה הסיפור מסתבך. ותהר האישה, ותשלח ותגד לדוד, ותאמר הרע אנוכי. העסק פה מסתבך. בת שבע בהיריון. למה זה מסתבך? האם זה יכול להיות מאוריה? לא. חד משמעית לא. למה? כי הפסוק הקודם אמר לנו, והיא מתקדשת מתאומתה. אם היא התקדשה מתאומתה, זאת אומרת שכשהוריה יצא למלחמה, אז בת שבע לא הייתה בהיריון. ולכן כאשר בת שבע הרה כרגע, זה ברור שההיריון הוא מדוד. ופה רבותיי, העסק מסתבך. למה העסק מסתבך? אם הדבר הזה יתגלה, מה הולך לקרות? מה הולך לקרות? סואל דוד. איזה צורה תהיה לדוד? אוריה החיתי מגיבורי דוד, הוא מופיע בסוף שמואל ברשימת גיבורי דוד. לוחם, סיירת מטכ"ל. נמצא כרגע בשדה הקרב, ודוד לוקח את בת שבע. עכשיו, בת שבע פורמלית, רשמית, היא לא אשתו של אוריה, היא מגורשת. ודוד לא עובר פה לאיסור. אבל כולם יודעים שהגט הזה הוא גט פורמלי, נכון? זאת אומרת, כל היוצא הזה, יש לו ביה של הגינות, יחזור מהמלחמה, הוא שוב לוקח אותה. זה לא שבאמת הוא... מה זה יעשה, הסיפור הזה, אם הוא יתפרסם? אנחנו עכשיו באמצע מלחמה. תארו לכם שעכשיו באמצע מלחמה, הכותרות הראשיות בעיתונים, שהמלך כך וכך. מה זה ייצור, איזה מורל, מה זה יגרום למורל הלוחמים בשדה הקרב? אתם מבינים שדבר כזה יכול לפרק את כל הצבא? זה יכול להוביל יותר מזה, להתקוממות, למרד, זה לא סתם. זה אחד הלוחמים, אנחנו שם בשדה, ופה המלך ככה קורה בירושלים. דוד חייב לעצור את הפרסום. כי אם הדבר הזה מתגלה, זה לא הבושה האישית של דוד, אלא זה יכול להיות דבר הרי אסון לאומה. זה יכול לפרק את הצבא. זה לא רק המלחמה הזאת. זה יכול לפרק את הצבא בכלל. כן, עם אוריה החיתי שהיה מהגיבורים, כן, מהאנשים, מהלוחמים היותר משמעותיים, אם הוא עכשיו מסתבר שככה, וכל החברים הלוחמים שנאמנים לו, זה מה שעושה המלך, שם ישמור, איפה זה ייגמר? היא גם הנכדה של אחיתופל. לא פשוט. מוכרחים בעצם להסתיר את המעשה. ופה הכל מתחיל להסתבך. מוכרחים להסתיר את המעשה, כי אם המעשה הזה יוודע, זה לא רק הבושה של דוד, אלא המשמעות הלאומית של זה היא איומה ונוראה. איך מסתירים את המעשה? דוד שולח לקרוא לאוריה. דוד שולח לקרוא לאוריה, כדי שאוריה ירד לביתו, נכון? וישלח דוד אל יואב, שלח אליי את אוריה החיתי, וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו, וישאל דוד לשלום יואב ולשלום העם ולשלום המלחמה. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך ורחץ רגליך. ויצא אוריה מבית המלך, ותצא אחריו מסעת המלך.
וישכב אוריה פתח בית המלך את כל עבדי אדוניו ולא ירד אל ביתו. אוריה לא יורד, רק אוריה היה יורד הביתה, אז הכל היה נגמר, בסדר? אוריה לא יורד. ופה עוד פעם, שימו לב איך שאתה מתחיל במעשה, איך דבר מתחיל. איך זה היה נגמר? אם אוריה היה יורד לביתו, אחרי זה למחרת חוזר חזרה לצבא, אז זהו, נגמר הסיפור. בת שבע בביתה, דוד בביתו, אוריה בצבא, נגמר. אבל היא בהיריון. בסדר, נגמר את המלחמה, אוריה חוזר הביתה, אחרי 9 חודשים יש ברית, כולם בטוחים שהתינוק הוא הבן של אוריה. דוד משגיח מרחוק כדי שאחרי זה לא ייבצר מצב שבמקרה הבת של דוד תרצה להתחתן איתו, ואז זה בסדר, נפקח שלא יהיה בעיה כזאת, והכל בסדר, הכל בסדר. זאת אומרת, בת שבע ואוריה ממשיכים לחיות ביחד, הבן של דוד גדל אצלם, יש לקבל חינוך טוב, בכל זאת אמא שלו זה אמא שלו. המעשה שנעשה היה מעשה שוב בהתר, הבן הזה לא ממזר חלילה או משהו בין זה, חיים ממשיכים להתנהל. אבל כשאתה בא בדרך כלל, הכל מתחיל להסתכל, אוריה לא יורד, אוריה לא יורד, צריך לשכנע אותו לרדת. ויגידו לדוד למור, לא ירד אוריה אל ביתו. ויאמר דוד אל אוריה, לא מדרך אתה בא, מדוע לא ירדת אל ביתך? ויאמר אוריה אל דוד, הארון וישראל ויהודה יושבים בסוכות, ואדוני יואב ועבדי אדוני על פני השדה חונים, ואני אבוא אל ביתי לאכול ולשתות ולשכב עם אשתי? חייך וחי נפשך אם אעשה את הדבר הזה. הערכנו בשבוע לפני שבועיים, הערכנו בגור הפסוק הזה. על הפסוק הזה אומרים חז"ל שאוריה מורד במלכות. אבל מה מגלגל את כל זה? אתה צריך להסתיר, אז אתה קורא לאוריה, אוריה מסרב ללכת, אז המלך בעצמו צריך לתת את הפקודה. המלך בעצמו נותן את הפקודה, אז הסירוב של אוריה הופך להיות לסירוב פקודה, ולא סתם סירוב פקודה, אלא סירוב פקודה בפני כולם, וסירוב פקודה שגם גולש למקומות לא פשוטים, כי אוריה הלוחם הנועז, אחוות הלוחמים, האחים שלו עכשיו נלחמים במלחמה, ופתאום המלך משכנע אותו ללכת לאכול ולשתות. אומר אוריה, חייך, מה זה הדיבור הזה? מה זה הדבר הזה? אתם פה בירושלים, כן, חיים, בתי קפה, הכל בסדר וזה, ואנחנו נלחמים, מה פשר הדבר הזה? יעלה על הדעת? מה בעצם אוריה עושה? אוריה מתייצב, אמרנו חד משמעית לימין יואב, יואב הוא אדוני ולא אתה. אני לא מוכן לשתף פעולה איתך, אני לא מוכן לנהוג כמוך, אני לא מוכן לרדת לאכול לאשתות וישכב עם אשתי בזמן. ופה אוריה חצה את הגבול, יש לו דין של מורד במלכות. הערכנו בזה שיעור שעבר, מה זה אדוני יואב, מי זה יואב, מה המשמעויות, המתחים שהיו שם, לא נחזור על זה. ויש לו מורד, דין של מורד במלכות. טוב, מה עושים למורד במלכות? צריך לדון אותו. איך דנים אותו? אומרת הגמרא, אכן הוא היה מורד במלכות. דוד היה צריך לדון אותו בסנהדרין. בוא, זה משפט, מורד במלכות. זה אפשרי? אי אפשר. אי אפשר לעשות משפט. למה אי אפשר לעשות משפט? תארו לכם עכשיו שדוד מזמן את הסנהדרין ואומר, רבותיי, אוריה מורד במלכות. מוציאים את אוריה להורג, ופתאום מסתבר שבת שבע בהיריון. ממי? מדוד. מורד במלכות עליק. עכשיו, דוד, ודאי, היה מורד במלכות. אבל איך זה יתפס? איך זה ייראה? מי יאמין שזה היה דין אמת? מה זה יגרום לצבא? מה זה יגרום ללוחמים? איזה תסיסה זה ייצור בעם ישראל? אי אפשר לכנס את הסנהדרין ולדון אותו. יש לו דין מורד במלכות, אבל אי אפשר לבצע את הדין בצורה תוקנת. אז מה עושים? צריך לגרום למותו של אוריה בלי שידעו שזו פקודה שיצאה מפי דוד. אז מה עושה דוד? בואו נקרא. דוד לפני זה עושה עוד ניסיון אחד. ויאמר דוד אל אוריה, שב בזה גם היום ומחר אשלחך, וישב אוריה בירושלים ביום וממחרת. ויקרא לו דוד ויאכל לפניו וישת וישקרהו
כמה מאמצים דוד עושה כדי לגרום לו, רק לך הביתה ונסגור את העניין כבר. לא נצטרך להרוג אותך אפילו. זה לא עובד. ויצא בערב לשכב במשכבו עם עבדי אדוני ואת ביתו לא ירד. אין ברירה. דוד ניסה הכל. דוד ניסה הכל כדי לגמור את הסיפור פה, ולא צלח. שתי אפשרויות עכשיו. אפשרות אחת, זה מפוצצים את העסק. הביטחון הלאומי עומד פה בסכנה. ולכן אין ברירה אלא לשלוח את אוריה אל מותו. שוב, מגיע לו למות, הוא מורד במלכות. אז אם הוא מורד במלכות, כנס את הסנהדרין, תעשה את זה פה. אי אפשר לכנס את הסנהדרין. אי אפשר לכנס את הסנהדרין. זה לא יתקבל טוב בתקשורת, בציבור. כל הפרשנים יכתבו מחר בבוקר, נו באמת, איזה מורד במלכות, דוד רצה רק אחד, שתיים, שלוש. אי אפשר. אין ברירה, אלא. ויהי בבוקר ויכתוב דוד ספר אל יואב וישלח ביד אוריה. ויכתוב בספר לאמור, רבותיי, אני חושב שזו הפקודה הכי קשה, הכי נוראית שיכולה להיות. הבו את אוריה אל מול פני המלחמה החזקה ושבתם מאחריו וניקה ומת. מדחת יוסף, אתם זוכרים. הביאו את אוריה למקום הכי קשה, ואז כולם חוזרים אחורה, משאירים אותו למות. פקודה מזעזעת. ושוב, אין ברירה. אוריה מורד במלכות, אוריה צריך למות, חייבים לעשות את זה בדרך כזאת שלא יתגלה שזה בא מאת דוד. ובוא נאמר לזכותו של דוד, שפחות באופן הזה, רק אוריה ייפגע ולא ייפגעו לוחמים אחרים. יואב מקבל את הפקודה. ויהי בשמור יואב אל העיר ויתן את אוריה אל המקום אשר ידע כי אנשי חיל שם. שולח באמת את אוריה מסיירת למקום הכי מסוכן. ויצאו אנשי העיר וילחמו את יואב ויפול מן העם מעבדי דוד וימות גם אוריה אחי. שימו לב, אגב, לא כתוב פה שיואב ביצע את פקודת דוד כלשונה. לא כתוב פה שעזבו אותו. האם יואב תכנן לעשות את זה רק לא הספיק? הוא מת כבר לפני זה? האם יואב, המפקד הגדול, איש הצבא, לא נתנו ליבו להוציא את הפקודה הזאת, תפקירו את חברכם, ולכן הוא שלח את כל הסיירת ומתו אולי בגלל זה אנשים נוספים? לא ברור. דבר אחד ברור, אוריה מת. וישלח יואב ויגד לדוד את כל דברי המלחמה, ויצב את המלאך לאמור ככלותך את כל דברי המלחמה לדבר אל המלך. שוב, צריך לתת דוח מצב, מה קרה פה, ובאותו יום זה היה יום קשה, יום של תבוסה לעם ישראל, לא תבוסה, אבל נפגעו, לא הצליחו לפרוץ את העיר, ומתו לוחמים יקרים. אומר לו יואב, והיה אם תעלה חמת המלך ואמר לך, מדוע ניגשתם אל העיר להילחם, הלא ידעתם את אשר יורו מעל החומה, סוכה להתקרב מתחת לחומה, מי יקה את אבימלך בן ירובשת, הלא אישה, השליך עליו פלח רחם מעל החומה בימות בטבץ, למה ניגשתם אל החומה? ואמרת, גם עבדך אוריה החיתי מת. אתה סביר להניח שהוא ניסח את זה לא באופן כמו זה. אם דוד לא אומר לו את עצמא, תגיד לו, גם אוריה מת והכל יהיה בסדר. כי הרי העסק אמור להיות נסתר. אלא צורה כזאת או אחרת. תגיד לו, תספר, אוריה היה שם. כלומר, עשינו את המקסימום, שלחנו את הלוחמים הכי טובים, הכי גיבורים, עשינו ככל שביכולתנו. יואב התכוון להגיד לדוד, ביצעתי את פקודתך, השליח מעביר את דוח המצב, ובא לציון גואל. דוד שומע את השמועה, ויאמר דוד פסוק כ"ה, ויאמר דוד אל המלאך, כה תאמר אל יואב, אל ירא בעיניך את הדבר הזה, כי חזו וחזה תאכל לחרב, אל תשברו, קורא, במלחמה נפגעים, אחזק מלחמתך אל העיר, והרסה וחזקהו. כן, תמשיכו בעוז קדימה, עד שהעיר תיחדש. אפשר לנשום לרווחה, הכל יסתדר. אוריה, המורד במלכות, קיבל את עונשו ומת. הסיפור המביך לא נודע, הצבא ממשיך בדרכו, האומה חזקה, הצבא חזק, הכל בסדר.
יד השם הייתה פה. מהשמיים סייעו לי, אומר דוד. הנה, הפתרון שעשינו כל כך מורכב, כל כך סובך, ברוך השם, הכל יסתדר בסוף. יש עכשיו קלף מכוח ליואב. מה, מה? יש עכשיו קלף מכוח ליואב. יכול להגיד דוד, אתה זה זה, אני פרסם. כן, אבל גם יואב, אתה צודק. אוקיי, כנראה שדוד סומך. אולי ככה הוא מוציא אותו בסוף לחוש. אולי. דוד כנראה סומך על יואב, אבל לא הייתה לו ברירה. כן. סוף הפרק לא... לא, לא, לא מראה על האדם. ודאי, ודאי, ודאי. אבל עכשיו תבין, זה כל כך... פסוק אב זין, פסוק אב אב. ותשמע אשת אוריה, כי מת אוריה אישה, ותספוד על בעלה. ויעבור האבל, וישלח דוד, ויאספה אל ביתו, ותהי לו לאישה, ותלד לו בן. בוא נעצור רגע פה. למה דוד נושא את בת שבע עכשיו? למה הוא נושא את בת שבע? בדיוק, אפשרות אחת, הוא אהב את בת שבע, צריכה מנה והזדמנות. אבל, דוד עושה את זה, עוד פעם, שוב, זה הדבר הנכון מבחינת עם ישראל. הרי אוריה בסוף לא בא אל ביתה, נכון? היא עדיין בהיריון, עדיין ישאלו שאלות מאיפה ההיריון. איך עוצרים את השאלות? דוד נושא את בת שבע. אגב, איזה יופי. איזה יופי. איך זה יתפס בעיני הלוחמים? איך זה יתפס בעיני הלוחמים? אה? לא, הפוך! המלך דואג לנו. הפוך! המלך דואג! כן. איבום! מה זה איבום? אדם נפטר, האישה שלו נשארת. איבום זה הקמת זרע לאחיו המת, אבל לדאוג לאישה, אלמנה. תראו מה זה. אוריה, הלוחם האמיץ. שמת בשדה הקרב, אשתו נשארה אלמנה, המלך נושא את האישה. וואו, זה דאגה. איך שלא צובבו את זה רבותיי, הנישואין הללו זה הדבר הכי נכון בטוב. דוד נושא את בת שבע שמותרת לו, כי לא הייתה אשת איש. דוד, יש פה מסר שעובר ללוחמים, זה מה שדוד התכוון, אבל בעקיפין יש פה מסר. תראו איך דואגים לאשת אוריה, הלוחם המעולל. הסיפור של ההיריון, זהו. בסדר, היא תהיה בהיריון, הריון ממי? מדוד, נכון, למה? כי הוא נשא אותה. זה לא השגחה. נשאר מוזר, אבל פרקי הזמן. בן עולד למלך, לא עושים את זה, סוגי שמחו. בן? בן עולד למלך, אוריה לא היה בבית מלא זמן. לא, אבל מהרגע שדוד בא אל בת שבע בפעם הראשונה ועד שהוא נסע אותה, פרק הזמן הוא מאוד קצר. מאוד קצר. כן, כל הסיפור הזה. מה, מה? האבל. אישה יכולה להיות בין חודש שביעי או בחודש תשיעי. עד שיש לה טווח זמן של חודשיים, שלושה, אנחנו מסודרים. בסדר? זה בסדר. הכל יסתדר, חבר'ה. הכל יסתדר. שוב, בת שבע מותרת לדוד. אוריה מורד במלכות, קיבל את עונשו. החוסן הלאומי לא נפגע. הצבא חזק מתמיד. לא יד השם, לא השגחה אלוקית. מסיים הפרק, וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם. נדמה לי ששאלתם את זה לפני שבועיים. שמה צריך לכתוב את זה? זה הפסוק הכי מיותר. אתם זוכרים את הקריאה הראשונית שקראנו את הפרק לפני שבועיים? לא קראנו את הפרק בפנים, אבל דוד חוטא פה באשת איש, דוד רוצה, וירא הדבר בעיני השם. וואלה, אם היינו עוצרים פה, תגידו מה אתם חושבים? הקדוש ברוך הוא חושב על הריגת אוריה ולקיחת בת שבע כאשת איש, פשיטה. אבל עכשיו זה מובן. וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם. המעשה שעשה דוד, אפשר להסביר אותו בצורה מאוד מאוד לגיטימית, בצורה מאוד מאוד הגיונית. כאילו, היה פה, נכון, היה פה משהו אחד לא בסדר. ההתחלה. כאילו בהתחלה, דוד בא עם שבע, עדיין, היא לא אשת איש. היא מותרת. זו זכותו של המלך, כן? למלך לקחת אישה, היא מותרת לו. אתה אומר, כן, לא, זה... כל השאר הדברים, מה דוד יכולה לעשות? מה דוד יכול היה לעשות? אם רק אוריה היה יורד לביתו, לא היינו צריכים להגיע לזה.
מה, לערער עכשיו את המצב, את הביטחון הלאומי? לערער עכשיו את החוסן של הצבא? אוריה מורד במלכות, צריך למות. למה לא סנהדרין? כי אם הייתי עושה סנהדרין, אז זה היה עכשיו. פה מפרק את הכל. עד כדי מרידה זה היה יכול להגיע. כל לוחמי הצבא שם, החברים של אוריה, מי יודע לאן זה יגיע? לא חסרו. בדרך כלל מרידות, מרידות שמתחילות בצבא. וירא הדבר אשר עשה דוד בעיני השם. איך אפשר להסביר את שיתוף הפעולה של יואב עם הפקודה הזאת? אתה מעלה שאלה מצוינת. אתה מעלה שאלה מצוינת, לא נכנסנו לסוגיה הזאת, גם לא ניכנס, אני אגיד רק משפט. אתה מעלה שאלה מצוינת, איפה יואב בכל הסיפור? באמת חז"ל מבקרים את יואב. חז"ל אומרים, יואב היה צריך לסרב פקודה. היה צריך לסרב פקודה. הרי יואב יודע לסרב פקודה, נכון? כשיואב לא רוצה לעשות משהו, הוא לא עושה אותו. וכשהוא רוצה לעשות משהו, הוא עושה אותו על אפו ועל חמתו של דוד. חז"ל אומרים שיואב פה היה צריך לסרב פקודה. צד אחד, צד שני של המטבע, אתה יודע, אתה מקבל פקודה מהמלך. ואתה סומך על המלך, ואם המלך אמר, ודוד הרי לא חשוד על אף אחד, הוא מלך צדיק שאין כדוגמתו. זה הצד השני, מסנגר על יואב. אז בואו נשים רגע את יואב בצד. השאלה היא שאלה מצוינת, אני אומר, באמת חז"ל טוענים שיואב היה צריך לסרב פקודה. איך דוד שלח ביד אוריה את המכתב הזה? מה, מה? איך דוד שלח ביד אוריה את המכתב הזה ליואב? חתום, חותם. חז"ל אומרים, היה צריך, אבל המזל שלו סרב. מה? היה צריך לסדר, אבל מה צריך לסדר? זה... כן. יואב, אני יודע ש... בסופו של דבר, כאילו, דוד אמר שצריך לעשות דבר מצטרף, שהאישה יוצאת שלנו... כן. עכשיו, אני יודע שזה בגלל שהוא מרד במלכות. יכול להיות. אני מניח שדוד במכתב אומר לו, תשמע, אוריה מרד במלכות, וצריך להביא למותו, ולכן אני מבקש לעשות כך וכך. אני לא דן את זה בסנהדרין מסיבות... שקשורות לביטחון לאומי. אפשר להגיד משהו על המשפט הזה? ביטחון לאומי. אני מניח שככה זה, בסדר? ופה אנחנו מגיעים לפרק י"ב. דוד בביתו עם בת שבע. בעצם אחרי שכל הסיפור הזה, אחת רווחה. ברוך השם! תודה ריבונו של עולם שעזרת לנו לסדר את הכל. ופה מגיע משל כבשת הרש. שאלנו בשיעור שעבר, מה דוד חושב ערב המשל? אמרנו שמפשט הפסוקים משהו, שדוד מרגיש הכל בסדר. ולכן צריך לבוא אליו ככה. נכון? וישלח השם את נתן את דוד. ונתן מספר לדוד את הסיפור. אנחנו כולנו, שמכירים כבר את הכל, ראינו דוד, מה אתה לא מבין? לא, לא מבין. א', עבר זמן, הילד נולד בינתיים. עבר זמן, עברה כמעט שנה. אבל דוד לא מבין. כי מבחינת דוד, בסך הכל, הכל היה בסדר. לא הכל, כמעט הכל. ואז מספר נתן לדוד את משל כבשת הרש, אני עובר לפסוק. ואיחר אף דוד באיש מאוד. ויאמר אל נתן, חי אדוני, כי בן מוות האיש העושה זאת. ואת הכבשה ישלם ארבעתיים עקב אשר עשה את הדבר הזה ועל אשר לא חמל. דוד, שהוא כל כך ישר, שהוא כל כך מוסרי, שדוד שומע את הסיפור הזה, דוד לא עומד בזה. בן מוות, האיש הזה, איך יכול להיות? אותו איש עשיר לוקח את כבשת הרש. יעלה על הדעת דבר כזה? בן מוות. אמרנו, שמשפט כזה, סתם ככה אדם שגנב טבח מחר לא צריך להגיע למלך. הרי דוד לא יודע איזה משל, נתן בא, מספר לו, לא משפט שצריך להגיע למלך. למה המשפט הזה מגיע למלך? כי הבעיה בסיפור זה לא הגניבה, זה העוול המוסרי בגניבה הזאת, וזה המלך. בית משפט רגיל פוסק תשלומי ארבעה. אבל אפשר להסתפק פה בתשלומי ארבעה, זה לא הנקודה פה. ואדם הזה צריך לשלם תשלומי ארבעה, והמלך חוץ מזה גם יחנך אותו. ופה אומר נתן לדוד שתי מילים גורליות. ויאמר נתן אל דוד, אתה
האיש. אתה האיש. חרצת את גורלך. בן מוות, אתה אמרת. כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי משחתיך למלך על ישראל, ואנוכי הצלתיך מיד שאול, ואתנה לך את בית אדוניך, ואת נשי אדוניך בחקיך, ואתנה לך את בית ישראל ויהודה, וימעט, ואוסיפה לך כהנה וכהנה. מדוע בזית את דבר אדוני, לעשות הרע בעיניי? את אוריה החיתי הכית בחרב, ואת אשתו לקחת לך לאישה, ואותו הרגת בחרב בני עמון. לכן, ואתה, לא תסור חרב מביתך עד עולם, עקב כי בזיתני, ותיקח את אשת אוריה החיתי להיות לך לאישה. כה אמר אדוני, הנני מקים עליך רעה מביתך, ולקחתי את נשיך לעיניך, ונתתי לרעך, ושכב עם נשיך לעיני השמש הזאת. כי אתה עשית בסתר, ואני אעשה את הדבר הזה נגד כל ישראל ונגד השמש. מתי? דוד חי, השבה, בת שבע, הגיע נתן, ובשתי מילים הופך את הכל. אתה האיש. אתה האיש. אתה העשיר שגזל את כבשת הרש. אתה מלך. יש לך הכל. יש לך לוחם. הוא יוצא למלחמה. נכון, הוא כתב גט קריטות לאשתו. נכון, היא מותרת לך על פי דין. אבל ריבונו של עולם, הלוחם שלך, בחיר לוחמך שמה בשדה הקרב, מוסר את חייו למענך ולמען האומה, ואתה לוקח את אשתו? איך יכול להיות דבר כזה? ושימו לב, שנתן מאשים אותו בכל העבירות שדוד לא עבר עליהן פורמלית. הרגת את אוריה, לקחת את אשתו. רבותיי, באף בית דין בעולם דוד לא היה יוצא מוכשר, הוא היה יוצא זכאי. אני הרגתי את אוריה, זאת אומרת, לא דין, מורד במלכות. אני לקחתי את אשתו, היא לא הייתה אשתו. היא לא הייתה אשתו. אני עשיתי את זה בסתר? בטח שעשיתי את זה בסתר. ביטחון לאומי, חוסן לאומי, בשביל האומה. אז מה עכשיו? חרב לא תסור מביתי? מה קרה? ייקחו לי את הנשים? למה? יעשו את זה בגלוי? על מה ולמה? רבותיי, דוד, כל עורך דין טוב, אם עורך דין ויינרוט היה חי אז, הוא היה מפרק את התביעה הזאת לגזרים. בלי שום איזה, בלי שום פיקפוק. ופה דוד מתגלה בגדולתו. ויאמר דוד אל נתן, חטאתי לאדוני. זהו. דוד מבין. דוד מבין. דוד מבין שנכון, הוא צודק בהכל והוא טועה בגדול. דוד מבין שהכל התחיל באמת מהנקודה הזאתי. היה פה עוול מוסרי שאין כדוגמתו. ופה אני יוצא רגע, חבר'ה. נקודה אחת לא דיברנו. לא שאלנו את עצמנו איך קורה שדוד לוקח את בת שבע. על זה הרי נשתברו קולמוסים. ניתנו לזה הרבה תשובות. תשובה אחת. כן, דוד ראה אישה טובת מראה. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אבל דוד, הוא לא... הוא הלך, בדק, שאל, ראה שהאישה מותרת ולקח אותה. אז נכון, יש לו לוחם, שדה הקרב, אבל כרגע היא לא אשתו, היא כל הגדול מחברו יצרו גדול. הזוהר הקדוש אומר שבת שבע הייתה מיועדת לדוד מקדמת דנן, ממנה היה עתיד להיוולד מלך המשיח, דוד ראה את זה ברוח קודשו, וכל התשובות שלא ניתן, זה הסיבה, זה הסיבה, זה לא משנה. כשאוריה נמצא בשדה הקרב, אתה לא יכול לקחת את בת שבע, נקודה. זה כבשת הרש. וכל מה שהתרחש אחרי זה, אתה יכול להבין לזה את כל ההצדקות שבעולם. היא לא הייתה אשת איש, אוריה היה מורד החוץ, זה נכון. אבל איך כל זה התגלגל? כל זה התגלגל מהמעשה הזה. ומהרצון לחפות על המעשה הזה.
אומר לו נתן, אתה עשית את זה בסתר ואני אעשה את זה בגלוי. רצית להשתיק ואנחנו נפוצץ את זה. כי עם כל הכבוד לשיקולי ביטחון לאומי, זו לא הדרך. האמת צריכה לצאת לאור. מה יקרה? מה יגיד? לך עם האמת שלך ויהיה בסדר. יותר גרוע מזה, זה כשמלך בשם שיקולי ביטחון לאומי מחפה על כל מיני מעשים שנעשו באסתר, גם אם כוונתו לטובה. ודוד, שיכול לפרק פה כל טענה וטענה, יש לו תשובה אמיתית על כל דבר ודבר, אבל דוד מבין שהכל התחיל מכבשת הרע שאותה הוא לקח. אומר דוד שתי מילים, חטאתי להשם. זו גדולתו של דוד. רבים שואלים, זה לא פייר, לא פייר. תראו מה עשו לשאול. שאול, חבר בפלישתים, לא חיכה לשמואל ביום השביעי, הקריב קורבן להשם, מה הוא בסך הכל עשה, הקריב קורבן להשם, איבדת, המלכות לא תישאר אצל זרעך. מלחמת עמלק, יצא למלחמה, ניצח, הביס, קצת, אגג, איבד את הכל לגמרי. ודוד, חטא בת שבע, לא יותר חמור? מה ההבדל? ביוסף אלבו, בספר העיקרים, אומר, החטא של שאול היה חטא של מלך. זאת אומרת, זה חטאים שהורו, הוא לא נהג כמו שמלך היה צריך לנהוג. מלך צריך לשמוע לנביא. אם אתה לא שומע לנביא, אתה לא ראוי להיות מלך. החטא של דוד זה חטא של אדם פרטי. זה לא פגם במעשיו כמלך. יצר יכול להיות לכל אדם. חוט מלך מצוין, אבל אם... כולם חוטים. אז אצל שאול, כיוון שהפגם הוא בדבר שקשור לתפקידו כמלך, זה לא ראוי להיות מלך, אצל דוד. אחר המחילה, שוב, אני קטונתי כמובן, אבל אני צועק פה בעקבות המלבים. המלבים, אני חושב שזה הפרשן שככה צעדנו בעקבותיו, ונלך איתו גם בנקודה הזאת. לפי כל מה שבארנו פה, אי אפשר ליישב אותו, אי אפשר להסביר ככה. שכן החטא של דוד היה החטא הכי נורא שמלך יכול לעשות. זה הסיפור פה. התנ"ך לא סתם לא מספר איך דוד עושה דבר כזה, כי ככה או ככה, זה בכלל לא הסיפור פה, זה לא הנושא. בוודאי שדוד המלך גדול מאיתנו פי כמה וכמה, ואין לנו בכלל הבנה על מה דוד ואיך דוד עשה, לא יודע, אנחנו לא נכנסים לזה, לא מבין את זה. אני יודע מה התנ"ך מספר לנו, והתנ"ך מספר לנו שדוד המלך גזל את כבשת הרש. זה הסיפור שהתנ"ך מספר. למה הוא עשה את זה? איך יכול להיות שאדם גדול כמו דוד? ודאי שאם זה ניסיון שדוד לא עמד, אף אחד מאיתנו לא יכול לעמוד. פשוט, זה לא הנושא, זה לא הנקודה. הנקודה היא אחת, דוד לקח את כבשת הרש ומזה הכל התגלגל. זה החטא הכי נורא של מלך. איך אתה כמלך, כשאתה שולח את החיילים שלך להילחם, איך אתה יכול לעשות מעשה כזה? זה לא בעיה של אדם פרטי, זה מנהיג, לא יעלה לדעת דבר כזה. נו, אז מה ההבדל? התשובה היא פשוטה, והיא כל כך עמוקה בפשטותה. דוד המלך הודה בחטאו. דוד המלך תיקן את חטאו, ודוד המלך שב בתשובה על חטאו. כשמגיע שמואל לשאול ואומר לו, עברת על דברים, מה הייתה התשובה של שאול בפעם הראשונה? לא, לפני זה. לא הייתה ברירה, תשמע, יום השביעי, העם נפוץ מעליי, הפלישתים עוד מעט תוקפים, הכל כך... סיפורים. מלחמת עמלק, העם חמל, אז זה אמרנו נקריב לקדוש ברוך הוא, העם שכנע אותי. דוד המלך היה לו תירוצים הרבה יותר טובים. אמרנו, כל בית משפט הוא יוצא זכאי. דוד המלך אומר שתי מילים, חטאתי להשם. אומרים חז"ל, דוד הקים עולה של תשובה. דוד המלך כל ימיו, עד יומו האחרון, עשה, היה עסוק בתשובה על הסיפור הזה. הוא קיבל על עצמו את הדין.
הוא לקח את האחריות, וזו הגדולה של דוד, וזו הגדולה של מלך. אין מישהו שלא יכול לטעות, אין מישהו שלא יכול לחטוא, אין מישהו שלא יכול ליפול. התנ"ך מספר לנו את הסיפור של דוד המלך. התנ"ך לא מטאטא, התנ"ך לא מחביא. הוא מספר לנו את הסיפור הזה כדי ללמד אותנו שגם אדם גדול כמו דוד יכול ליפול. אבל עוד יותר, הוא מלמד אותנו על ידי דוד איך קמים, איך מתקנים, איך שווים. דוד המלך אמר מזמור בתהילים, מזמור שהוא נר לרגלי כל חוטאי, מזמור התשובה הגדול של דוד המלך בתהילים נ"א. אומר דוד, ואני מתחיל ברשותכם מפסוק ג', חונני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך מחה פשעי. הרב כבסני מעווני ומחטאתי טהרני, כי פשעי אני אדע, וחטאתי נגדי תמיד. לך לבדך חטאתי, והרע בעיניך עשיתי. אגב, הפסוק הזה, לך לבדך חטאתי, הוא מתאים כמובן לדברי חז"ל. לך לבדך חטאתי. חטא אשת איש, מרידה, לא חטאתי. אבל חטאתי לך, כמו שאומר נתן לדוד, בזית את דבר, זכינו לשם המעשה הזה. למען תצדק בדובריך, תזכה בשופטיך. וכו' וכו'. תחתני באזוב ואתר, תחפשני ובישל לגלבין. תשמיעני ששון ושמחה. לב טהור, ברא לי אלוקים. אל תשליחני מלפניך, ורוח קודשך. זה מזמור שצריך ללמוד אותו. צריך ללמוד אותו באריכות. אבל הדבר המדהים, אתם יודעים מה? מתי דוד אומר את המזמור הזה? תחזרו לכותרת של המזמור. למנצח מזמור לדוד. בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבה. בבוא אליו נתן הנביא. רבותיי, דוד המלך אומר את המזמור הזה באותו מעמד שבו נתן מגיע אליו. תחזרו לשמואל ותשימו לב שכשדוד אומר חטאתי להשם, יש עסקה, הפסקה בפסוק לפני ויש אחרי. ויאמר דוד אל נתן, חטאתי להשם. מה קורה שם בלבן, שם בין האותיות? שם דוד אומר את המזמור. תשובה אמיתית, מיד, על המקום, הסימון נפל. את אותו זעם פנימי שדוד מפנה על העשיר, בן מוות האיש, דוד מבין שזה הוא, אז זה הוא, עד הסוף. דוד עומד בתשובה עמוקה לפני ריבונו של עולם. ויאמר נתן אל דוד, גם אדוני העביר חטאתך לא תמות. מהפסוק הזה אני למד שדוד היה אמור למות. כפי שהוא שפט, בן מוות האיש הזה. שאלנו מה ההבדל בין דוד לשאול? אין שום הבדל. אין שום הבדל. גם דוד היה אמור לסיים את מלכותו באופן הזה. אז מה ההבדל? התשובה. התשובה. דוד הודה. דוד אמר חטאתי להשם. דוד אמר את מזמור נ"א בתהילים, שכל יסודות התשובה, הכרה בחטא, הכל נמצא שם. בזכות התשובה הזאת, גם השם העביר חטאתך לא תמות. אבל העונש לא נמחק. דוד לא ימות. העונש לא נמחק. ודוד הולך לשלם על הסיפור הזה עד סוף ימיו בריבית דריבית. אגב, דוד הולך לשלם על זה, אמרנו, מידה כנגד מידה. על מות אוריה, חרב לא תסור מביתו. אנחנו נראה בפרקים הבאים איך הבנים שלו מתים. על לקיחת בת שבע, רעו ייקח את פילגשיו. והשם ישמור, מי זה רעו? בנו, אבשלום. דוד עשה את זה בסתר, על הניסיון לטשטש ולהסתיר, הכל יעשה בגלוי. ואני מוסיף פה, לפי איך שהסברנו, אז אחד הדברים שגרמו לדוד לעשות את המעשה הזה, זה החוסן הלאומי. אם יוודע הדבר, מה יעשו אנשי הצבא?
אנשי הצבא יכולים, מה לעשות? למרוד! תהיה פה מלחמת אזרחים, תהיה פה מלחמת אחים. איפה העונש לדוד הגיע לשיא? מרד אבשלום. מרד אבשלום, נכון? ממש אחד לאחד. אתה רצית? לא זו הדרך. האמת תורד דרכה. האמת תורד דרכה. וזה כל כך הרבה פעמים קורה לחוטא, שאתה אדם נופל, ואז כדי להתחיל לטשטש אתה נכנס לאיזשהו מעגל הרבה יותר מורכב ומסובך, ולא זו הדרך. אלא להתייצב, לעמוד, כמו שדוד עושה פה. חטאתי להשם. וכשדוד עושה את זה, פה מתחיל התהליך הגדול. אומרים חז"ל, דוד הקים מולה של תשובה, כמו שדוד עצמו אומר באותו מזמור נ"א בתהילים, כן? אומר, הלמדה פושעים דרכיך, וחטאים לך ישוב. קבל, תראה, דרכי, שאתה, שהחטא הוא הפיך, שאפשר לעשות תשובה. ממני ילמדו, ואכן דוד הפך להיות למודל. דוד הקים מולה של תשובה. התנ"ך מספר על חטאו של דוד. כדי ללמד אותנו שחוטאים, גם אנשים גדולים, אבל אפשר לתקן, אפשר לשוב, וזוהי גדולתו ומעלתו הגדולה של דוד. אבל, כפי שציינו, דוד לא מת, אבל הוא הולך לשלם על הסיפור הזה כל ימיו, וזה אנחנו נראה בעזרת השם בפרקים הבאים.